רצועת הביטחון, תוכנית צבאית יומית על חיילים, מדינאים ומה שביניהם. מגיש עומר ברק, עורכת ראשית טלי ליפקין-שחק. ברצועת הביטחון הערב ננסה לסחוט עוד קצת תובנות מחיסולו של אוסמה בן לאדן. אולי לא נדע לעולם אם הפקיסטנים ידעו בעצמם איפה בן לאדן מסתתר, אבל ננסה להבין יחד עם הדוקטור ניר רייכנטל האם הם בכלל רצו לדעת. עוד בנושא הזה קצת נוסטלגיה ותובנות עם אלוף משנה במילואים מוקי בצר, ולסיום על יום השואה שקצת נבלע בתוך הדפים החדשים של ההיסטוריה שנרשמו אתמול. נדבר עם הדוקטור שרון גבע על מחקר שלה שעוסק בניצולי שואה שהפכו לטייסים בחיל האוויר. האזנה נעימה. שלום לדוקטור ניר רייכנטל, דוקטורנט באוניברסיטת קיימברידג' ומרצה באוניברסיטת חיפה. ערב טוב. ערב טוב. אז בואו נתחיל ממש 60 שניות על פקיסטן ועל המעורבות של פקיסטן במלחמה בטרור. פקיסטן היא בעצם המדינה המרכזית שעליה יקום ויפול מידת ההצלחה של המלחמה נגד הטרור שכרגע נערכת באפגניסטן. האמריקנים תלויים באופן מכריע בשיתוף הפעולה הפקיסטני, הן בהיבט הבסיסי ביותר, בהיבט הגיאוגרפי, על מנת להעביר את הכוחות שלהם לתוך אפגניסטן, להשתמש בדרכי התובלה שפקיסטן יכולה לסייע, והן בכל רשת המידע והקשרים שיש לפקיסטן בתוך אפגניסטן. המודיעין הפקיסטני במהלך 30 השנים האחרונות קיים קשרים הדוקים מאוד עם גורמים רבים בתוך אפגניסטן, והמידע שיש ברשותו יכול לסייע לאמריקנים בחיסול תשתיות הטרור באותה מדינה. פקיסטן כשלעצמה היא מדינה מאוד מורכבת, מאחר והיא בעצם המדינה המוסלמית היחידה בעולם שיש לה יכולת גרעינית, אך המאפיינים שלה הם מאפיינים של מדינת עולם שלישי, על כל המשתמע מכך, מבחינת רמת ההשכלה, רמת החיים, יש שם עוני בהיקף נרחב, והן בגלל הפיצול האתני שקיים בתוך המדינה, שגורם למתחים ושסעים מאוד מאוד נרחבים. אם אתה אומר יקום ויפול, יכול להיות שמה שראינו אתמול, תפיסתו של אוסמה בן לאדן, בעיר לא עיירה, אלא עיר של 500,000 תושבים, אבו-טבעד, המשמעות שלו זה שאנחנו יותר הולכים לכיוון של ייפול מאשר יקום, אם זה תלוי בכוחות הביטחון הפקיסטנים. ציינת את סוכנות המודיעין שלהם, סוכנות ה-ISI. האם מה שקרה אתמול מעיד על יכולת או ביצועים מאוד נמוכים של הפקיסטנים, או של חוסר שיתוף פעולה, שהמשמעות שלו זה שאנחנו הולכים ליותר ייפול מאשר יקום? בעצם התפיסה של בן לאדן אתמול מסמלת באיך פקיסטן היא במרכאות היא בעלת הברית של ארצות הברית במערכה נגד הטרור. הוא נתפס, כמו שאתה ציינת, בעיר שנמצאת בסמוך לעיר הבירה, אזור מרכזי, מרחק מטווחי אבן מהמכללה הצבאית של צבא פקיסטן, שרק בשבוע שעבר רמטכ"ל צבא פקיסטן נשא שם נאום על כך שפקיסטן למעשה ריסקה את תשתיות הטרור באותה מדינה, ומאות מטרים משם בן לאדן הסתתר במתחם די בולט. השאלה המתבקשת היא באמת כמה הפקיסטנים ידעו שהוא אכן שם. אין אקדח מעשן, אף אחד אין לו מידע ודאי שאכן הפקיסטנים ידעו על כך. אגב, היום מתפרסמות כבר, יש כמה דיווחים בתקשורת הפקיסטנית שהצבא הפקיסטני כן ידע על כך כבר משנה שעברה, ממרץ שנה שעברה, ופשוט לא עשה שום דבר, לא ניסה לתפוס אותו. אבל העדויות הנסיבתיות הן מאוד מאוד חזקות. אחד זה שבמשך כעשור, בן לאדן כנראה במרבית הזמן, מאז אירועי 11 בספטמבר, שוהה בפקיסטן, והמודיעין הפקיסטני שידוע ומוכר ביכולות שלו לעקוב אחר המתרחש בתוך המדינה, פשוט לכאורה לא מצליח לגלות את זה. כי מה בעצם? כי יכול להיות שהמפקדים, לפחות המפקדים הזוטרים יותר בצבא וביחידות המודיעין, הם דווקא כאלה שתומכים בלחימה של אל-קאידה. דבר
הבסיסי הוא ברמה הכי בסיסית, איך ברמת המדיניות הלאומית של פקיסטן, יש כאן ניגוד אינטרסים מאוד מהותי בין איך שפקיסטן רואה את האינטרסים שלה באפגניסטן לבין מה שהאמריקנים רוצים להשיג שם. בהיבט הכי בסיסי, פקיסטן, ובייחוד שירות המודיעין, שאותו הזכרת, מעוניינים שבאפגניסטן יהיה שלטון אוהד וידידותי לפקיסטן. במשתמע שהטליבן, בגדול הטליבן יחזור לשלוט באפגניסטן כמו שהיה לפני אירועי 11 בספטמבר. מכאן נגזר שבעצם אין להם אינטרס אמיתי לחסל לחלוטין את תשתיות הטרור שנמצאות בתוך שטח פקיסטן, ומהן מושקות מרבית פעילויות הטרור לתוך אפגניסטן, של אל-קאידה ושל הטליבן. אלא הם רוצים לשמר אותם, אחד, כמו שציינתי, שבעתיד, כשהאמריקנים יסגו מאפגניסטן, הם בסופו של דבר יהיו גורמי הכוח במדינה הזאת, והדבר השני שהוא אפילו יותר חשוב מבחינתם, כגורמים, כל ארגוני הטרור האלה, שיוכלו להילחם נגד הודו בחבל קשמיר, ובסופו של דבר ללחוץ על הודו, שתגלה ויתורים ותסכים להחזיר את החבל הזה בשליטת פקיסטן. ועוד דבר שחשוב להם אולי זה סיוע של משהו כמו $1 מיליארד שמקבלים מארצות הברית. כן, בהיקף שנתי של $1 מיליארד מאז אירועי 11 בספטמבר. הסיוע הזה, הם מבינים, לתפיסתם, שהיא תפיסה די נכונה, האמריקנים בכל מקרה חייבים להעביר להם סיוע, גם אם הם לא מסייעים באופן ישיר במערכה נגד הטרור. מאחר ויש להם קלף מאוד חזק נגד האמריקנים, והוא הנשק הגרעיני. כלומר, זה לא שהם מאיימים על האמריקנים בשימוש בנשק גרעיני נגדם חס וחלילה, אלא החשש שאם ארצות הברית לא תתמוך ביציבות המשטר הנוכחי בפקיסטן, הנשק הגרעיני בסופו של דבר יעבור לידי משטר הרבה יותר קיצוני, משטר אסלאמי קיצוני, ואז המצב יהיה הרבה יותר גרוע ממה שהוא היום עם מאפייני המשטר הנוכחי, שהשיתוף פעולה שלו עם האמריקנים הוא חלקי מאוד. אבל החשש הוא בוושינגטון שאם הם לא יעבירו את הסיוע, וגם אם פקיסטן לא משתפת פעולה, הוא שהנשק הגרעיני יגיע לידיים של גורמים אסלאמיים קיצוניים. וזה בעצם מנוף הלחץ המרכזי שיש למשטר הנוכחי בפקיסטן על ארצות הברית. אוקיי, הדוקטור ניר רייכנטל, דוקטורנט באוניברסיטת קיימברידג', מרצה באוניברסיטת חיפה, תודה רבה לך על השיחה הזאת.